שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה שבת בלקטה, התוכנית בה אנחנו לומדים יחד את הלכות השבת. אנחנו אוחזים בדיני גוי בשבת, והיום בעזרת השם נדבר מה הדין גוי שנמצא בבית היהודי והוא עובד בבית היהודי, או סתם גוי חיצוני שבא ורוצה להדיח כלים או לשטוף את הרצפה בבית היהודי, או סתם להביא איזה חפץ מחדר חשוך ומהמקלט ומדליק את האור וסוחט את הסמרטוט וכדומה, האם הדברים הללו מותרים? או אסורים, כי סוף סוף נעשית כאן מלאכה. שאלה, עבור מי המלאכה נעשית? אז שולחן ערוך פוסק בסימן רשעין ו' סעיף ג', שאם אדם אומר לעבדו לשפחתו, בימינו לעובד זר שיש לו בבית, בוא איתי למקלט, אני צריך להביא משם כיסאות. במקלט יש קצת חושך, אז הגוי מדליק אור, מדליק פנס, כדי שליהודי יהיה אור. פוסק השולחן ערוך שאסור ליהודי ליהנות מהאור הזה. כיוון שעיקר ההדלקה עבור היהודי, אפילו שגם הגוי הולך עם היהודי, והוא נהנה שיש לו אור, גם הגוי לא רוצה להיכנס למקלט חשוך, אף על פי כן, מכיוון שעיקר ההליכה זה עבור היהודי, אז כמובן שעיקר ההדלקה זה גם עבור היהודי. מתי אנחנו אומרים שמותר ליהנות במלאכה שגוי עשה עבור עצמו ועבור יהודי? זה דווקא באופן כזה שהוא נהנה בעצם במלאכה, כמו פלטה שהגוי הדליק בשבת, או אור שהוא הדליק בסלון. הוא נהנה מהפלטה שהוא אוכל אוכל חם. הוא נהנה מהאור בסלון שאין לו חושך. אז בכזה מצב אנחנו אומרים שמותר. אבל פה, איזה ענה יש לו מללכת עם היהודי להביא איתו כיסאות במקלט? כל ההליכה וכל ההדלקה וכל העניין פה זה עבור היהודי. אז לכן אסור ליהודי ליהנות מכזה אור, גם בהליכה, גם בחזרה, וגם בעצם ההבאה. זה הכל דווקא באופן כזה שההדלקה, שהגוי הלך עם היהודי להביא את הכיסאות מהמקלט החשוך. אבל מה הדין עם היהודי זה דבר יותר מעשי. שולח את העובד גוי שלו ללכת להביא כיסאות מהמקלט. תעשה טובה, לך תביא כיסאות מהמקלט, הנה המפתח, בצד שמאל יש כיסאות. הגוי הולך, יש אור, יש חושך. חושך במדרגות, חושך במקלט. אז הוא מדליק פנס, מדליק אור. האם מותר הדבר הזה? האם זה נקרא שנעשה עבור היהודי? או שזה נעשה עבור הגוי? בכזה מצב אנחנו אומרים שזה נעשה עבור הגוי. למה? מכיוון שהגוי חייב להביא את הגיסאות, הוא עובד כאן בבית היהודי, הוא חייב לעשות את זה. מכיוון שהגוי חייב להביא את הגיסאות, אז זה שהוא מדליק את האור במקלט, או זה שהוא מדליק את האור במדרגות, או זה שהוא לוקח פנס ומדליק, זה נקרא לצורכו. כשהוא הולך עם היהודי ביחד, אז כל ההליכה זה עבור היהודי, זה נקרא לצורך היהודי. אבל כשהוא הולך לבד, היהודי לא נמצא איתו, והוא חייב, כמו שאנחנו אומרים, להביא את הגיסאות, אז עיקר המלאכה נעשית עבור הגוי. הבאת הגיסאות זה עבור היהודי, אמת. אבל ההליכה באור, שיהיה לו אור ולא חושך, זה עבור הגוי, זה לצורך עצמו הוא עושה, ולכן הדבר הזה מותר. זה הכל דווקא בגוי שהוא לא, שהוא חייב לעשות את הדברים. הוא עובד בבית היהודי, הוא חייב לעשות את הדברים. אבל אם הגוי הוא לא עובד כאן, סתם גוי חבר שהגיע ליהודי, אומר לו, נו, מה, אתה צריך עזרה, אתה צריך משהו? אומר לו, כן, אני צריך, יש לי כיסאות במקלט, עוד באים אליי אורחים, אני צריך כיסאות. אומר לו, אין שום בעיה, תביא את המפתח של המקלט, אני יכול להביא. לוקח פלס, מדליק את האור במדרגות, מדליק את האור במקלט. זה אסור. למה? כיוון שפה הגוי לא חייב לעשות את זה. מכיוון שהוא לא חייב לעשות את זה, נמצא שעיקר ההדלקה זה עבור היהודי. גם ההליכה עבור היהודי, וגם ההדלקה עבור היהודי. נכון שעכשיו אתה בא ואומר, תשמע, אבל עכשיו, כשהוא הולך, אז הוא מדליק בשביל עצמו. אבל בשביל מי הוא הולך? בשביל עצמו הוא הולך, בשביל היהודי הוא הולך. הוא לא חייב ללכת. אתן לכם משל. אדם נתקע לו הרכב באמצע הכביש. עוצר לידו חבר מוסכניק, אומר לו מה קרה? אמר נתקע אותו. אמר לו חברים, אני מתקן לך את האוטו. המוסכניק אומר לרכב התקוע, אני מתקן לך את האוטו. אבל התעוררה בעיה. איך לוקחים את האוטו מהכביש למוסך? אז יש אפשרות לגרור. אומר המוסכניק, לא, למה לגרור? לא, לדחוף, למה לדחוף? אני, יש לי חברים שיש להם גרר, אני אדאג לך, אל תדאג. אני אדאג לך להביא גרר לפה, לקחת האוטו למוסך ולתקן. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. הוא מתקן את האוטו, בעל המוסך, המוסכניק, לצורך בעל הרכב, עושה לו טובה, מתקן לו את האוטו. הגרר שהוא מביא, למי הוא מביא את הגרר? יכול בעל הרכב לומר למוסכניק, הגרר שהבאת, זה לצורכך, אל תתרברב שעשית לי טובה בזה שהבאת הגרר. זה לצורך עצמך עשית. אתה צריך לקחת את האוטו מפה למוסך, אז הגרר שהבאת זה לצורך עצמך. שוטה שבעולם, אבל הרכב שאני מתקן, למי הוא? בשבילך. אז כל הגרר שאני מביא זה כדי לתקן את האוטו שלך. אני לא חייב לתקן לך את האוטו שתגיד שמה שאני מביא את הגרר זה לצורכי. לא חייב. עושה לך טובה.
אז אם אני עושה לך טובה בתיקון הרכב, אז גם הגרר זה לטובתך. גם פה. הגוי בא, עושה ליהודי טובה, שהוא הולך למקלט, מביא לו כיסאות. אז מה אתה אומר? מה שאתה מדליק את האור זה לצורכך? לצורך הגוי? מה פתאום? כל ההליכה שלי זה לצורכך, וגם כל ההדלקה שלי זה לצורכך. אז מילה, בכזה מצב, אסור ליהנות מהאור הזה. למה אסור ליהנות מהאור הזה? מכיוון שההדלקה נעשית עבור היהודי, כי גם ההליכה זה עבור היהודי. בוא ניתן דוגמה מעשית. המשנה ברורה כותב בשם התז, מה הדין בגוי שמדיח כלים? יש היום עובד זר, עובדת זרה בבית, מדיחים כלים. מדיחים כלים בבית היהודי, אבל קרה מקרה ויש חושך במטבח. אז הגוי או הגויה רוצים להדליק את האור כדי להדיח את הכלים. היהודי רוצה ליהנות מהאור הזה, מותר או אסור. פה זה תלוי. אם הגוי או הגויה חייבים להדיח כלים, כי זה העבודה שלהם, הם עובדים בבית היהודי. עובד בבית היהודי, חייב לעשות מה שאומרים לו. אז כיוון שהם חייבים להדיח כלים, נמצא שההדלקה זה לצורכם. ההדלקה שהגוי הדליק זה לצורכו לקיים את החיוב שלו להדיח כלים. זה מה שהמשנה ברורה מדגיש בשם התז ברשן ו' סעיף ג'. אז במילא מותר גם היהודי אחר כך ליהנות מהאור, ולא רק ליהנות מהאור אחר כך, גם בזמן ההדחת הכלים יכול היהודי לסייע לגוי בהדחת הכלים. רק מה אסור? אסור שהגוי פתאום ילך לחדר והיהודי ידיח לבד. זאת אומרת, הגוי הדליק כדי להדיח כלים, ואחר כך היהודי אומר לגוי, טוב, לך לחדר, אני צריך אותך שתסדר את החדרים, אני אדיח את הכלים. זה אסור, כי זה נראה כביכול שהגוי מדליק עבור היהודי. אבל אם הגוי או הגויה שמדיחים כלים, הדליקו את האור כדי להדיח כלים ומדיחים כלים, מותר ליהודי להשתתף איתם בהדחת הכלים, מותר לו ליהנות מהאור בסוף ההדחה. למה? כיוון שהם חייבים להדיח את הכלים, ההדלקה זה לצורכם. אבל מה קורה אם הם לא חייבים להדיח כלים? אין להם חובה להדיח כלים. סתם שכן שנכנס, חבר טוב, מה צריך עזרה, מה עניינים, מה קורה? אתה רוצה לעזור, אז צריך להדיח כלים, יש לי פה אורחים, אין לי זמן. והוא מדיח כלים. כשהוא מדיח כלים, הוא גם מדליק את האור. למי הוא מדליק את האור? ליהודי. כי גם שהוא, כל הדחת הכלים זה עבור היהודי. גם הדלקת האור זה עבור היהודי. אסור ליהנות מהאור הזה. אסור ליהנות מהאור הזה, מכיוון שכל ההדלקה נעשית כאן עבור היהודי ולא עבור הגוי. אז אם בינתיים נסכם מה שלמדנו עד עכשיו, אם יהודי אומר לגוי, בוא איתי למקלט להביא חפצים, והוא מדליק את האור, אסור ליהנות מהאור הזה, כיוון שהיהודי הולך להביא את החפצים והגוי בא איתו, אז עיקר ההליכה וההדלקה זה בשביל היהודי. אם היהודי משלח את הגוי לבד למקלט או לחדר חשוך להביא חפצים, אז פה כמו שאמרנו זה תלוי. אם הוא חייב לעשות את זה, אז מותר לו להדליק את האור ומותר ליהודי ליהנות מהאור. כי הדלקת האור זה לצורכו של הגוי. אבל אם הוא לא חייב לעשות את הפעולה הזאת של הבאת הכלים מהמקלט או הדחת הכלים במטבח, אבל הוא עושה, הוא עושה טובה ליהודי חברים. אז בכזה מצב, ברגע שהוא הדליק את האור, ההדלקה היא עבור היהודי, כי גם כל ההליכה וכל ההדחה של הכלים זה עבור היהודי. מכיוון שהכל נעשה עבור היהודי, אז בכזה מצב אסור ליהודי ליהנות מהאור הזה, ואם הוא רואה את הגוי מדליק, הוא חייב למחות בו גם. כי גוי שעושה מלאכה בבית היהודי, לצורך היהודי, חייב למחות בו. מה שאין כן אם הוא, שלא יגידו שציווית אותו, מה שאין כן אם הוא חייב להדיח את הכלים, מה שאין כן אם הוא חייב להביא את החפצים מהמקלט או מהחדר החשוך, כי זה העבודה שלו, אז אני לא צריך למחות בו כשהוא עושה אור, כשהוא מדליק את האור. כי זה לצורכו. גוי שעושה מלאכה לצורכו בבית היהודי, לא צריך למחות בו. בוא ניתן כעת שתי דוגמאות מעשיות להלכה שדיברנו כעת. דיברנו הדחת כלים, דיברנו הבאת חפצים מהמקלט. בוא ניקח דוגמה של שטיפת כלים בצורה מותרת ואסורה. מותר לאדם לשטוף כלים בשבת אם זה לצורך שבת. אם זה לא לצורך שבת, אלא לצורך מוצאי שבת, זה אסור, זה מכין מקודש לחול. אדם שרוצה לשטוף כלים לצורך שבת, יש לו אפשרות לשטוף את זה בננס פלסטיק, שזה ננס שמותר להשתמש אותו בשבת. זה חומר סינתטי עם סיבים לא צפופים. ויש לו אפשרות לשטוף את הכלים בסקוט של יום חול, שזה איסור סוחט מהתורה. ברור שכשהיהודי שוטף כלים, כשזה לצורך שבת, הוא שוטף עם הננס פלסטיק ולא עם הסקוטש, הבד שסופח אליו מים, שיש בזה איסור סוחט מהתורה. כעת יש לאדם גוי בבית, שהוא עובד אצלו בבית, והוא רוצה להדיח כלים. הגוי יותר נוח לו להדיח כלים לא בננס פלסטיק, הגוי יותר נוח לו להדיח כלים בסקוטש הרגיל של יום חול.
האם צריך למנוע אותו? לא צריך למנוע אותו. מכיוון שהגוי שעושה את המלאכה, הוא עושה את זה לצורך עצמו. כי הלא הגוי חייב להדיח כלים בבית היהודי. מכיוון שהוא חייב להדיח כלים בבית היהודי, אז כל ההדחה שהוא מדיח, כל הדלקת האור שהוא מדליק, וכל הסקוט שהוא משתמש, זה לצורכו. אז מותר ליהודי ליהנות, לא צריך למנוע אותו. אבל אם היהודי לא, אם הגוי לא עובד בבית היהודי, סתם טובה שהוא רוצה לעשות לו, ובגין הטובה שהוא רוצה לעשות לו, אז הוא בא ומדליק את האור, או מדיח את הכלים בסקוט שאסור, חייב היהודי למחות בו. למה חייב היהודי למחות בו? מכיוון שהוא מדליק אור לצורך היהודי. מכיוון שהוא שוטף כלים בסקוט שאסור לצורך היהודי. ואם לא מחית בו, אסור לך ליהנות מזה. כי הגוי עשה מלאכה עבורך, כי הוא לא חייב לך כלום. כשהגוי חייב לעשות, אז הוא עושה עבור עצמו בהדלקה או בשטיפה, שיותר נוח לו ככה להדיח באור ולא בחושך, להדיח בסקוט רגיל ולא בננס פלסטיק. אבל כשאתה מדבר על גוי שהוא לא חייב לעשות את הפעולות הללו, אז כל העשייה שלו זה עבור היהודי. ההדלקה עבור היהודי והדחה עבור היהודי, והסקוט עבור היהודי. צריך למחות בו, ואם לא מחית בו, אסור ליהנות מזה. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה שיש לנו בדבר, אם התלכלכה הרצפה, וזה מאוד מצוי בבתים, וזה מאוד מצוי בבתי כנסיות, זה מאוד מצוי בבתי מלון, התלכלכה הרצפה. סתם ככה, אסור לאדם לשטוף רצפה בשבת. אני מדבר אפילו בלי סמרטוט. סתם לשפוך מים ולגרוף אסור. זה עובדין דחול. אבל אם התלכלכה הרצפה, קצת פה, קצת שם, מותר לשפוך מים על נקודות הלכלוך, ולגרוף עם מגב פלסטיק או גומי, לא מגב ספוגי. לאן לגרוף? אם יש לך איזה פתח של ניקוז שאתה רגיל לפתוח אותו כל הזמן, פעם בשבוע, וגם יש לו בית אחיזה, מין ידית כזאת, מין תפיסה מותר, אבל אם אתה לא רגיל לפתוח אותו, או שאין לו ידית, או שזה בא בהברגה, אסור לגרוף לשם, אלא אם כן יש לך ניקוז מרושת, שהמים נכנסים בלי לפתוח, זה בסדר גמור, או שאתה יכול לגרוף באמצעות כף השפעה, ולשפוך, זה קצת יותר קשה, אבל לתוך יעל, לתוך כף השפעה, ולשפוך לתוך המקלחת או לתוך השירותים. מה קורה אם, כמו שאמרנו, יש מים נחלוך במקומות מסוימים, והיהודי, כמו שאמרנו, מותר לו לשטוף באופן המותר, על ידי מגב פלסטיק או גומי, והוא אומר לגוי, תשטוף. הגוי לא נוח לו לשטוף ככה. הגוי רוצה לקחת סמרטוט, לשחות ולשטוף. זה הרבה יותר נוח לו, הרבה יותר קל, הרבה יותר מהר, הרבה יותר נקי. מותר או אסור? גם פה זה תלוי. אם הגוי חייב לשטוף כי הוא עובד בבית היהודי, אז זה דבר שהוא חייב לעשות. מכיוון שזה דבר שהוא חייב לעשות, אז נמצא שעיקר השטיפה זה לצורכו. זאת אומרת, הנוחיות של השטיפה, אם נשטוף עם הגב, עם סמרטוט, זה לצורכו, לצורכו, עושה, זה מותר. לא צריך למחות בו, לא צריך להגיד לו כלום, זה לצורכו, זה הנוחיות שלו. אבל אם הוא לא עובד אצלי בבית, הוא לא עובד אצלי בבית מלון, הוא לא פועל שלי, סתם השכן שנכנס ורוצה לעזור, והוא לוקח סמרטוט ושוטף, אדוני, הוא לא חייב לשטוף לך את הבית, אז מה שהוא עושה עם הסמרטוט זה לצורכך, אתה צריך למחות בו. בדרך כלל, פי רוב, גוי ששוטף זה אחד שהוא עובד. עובד במוסדות, עובד בישיבות, עובד בבתי כנסיות, עובד בבתים. אז במילא, אם יותר נוח לו לשטוף, אם יותר נוח לו לשטוף באמצעות סמרטוט, לצורכו הוא עושה, מותר לו, צריך למחות בו. כמובן, רק באופן שמותר. שיש לכלוך על הרצפה, אבל אם הרצפה נקייה ורוצים לשטוף שהיא עוד יותר נקי, זה אסור. באופן שהרצפה כבר נקייה, באופן זה, סליחה, שהרצפה מלוכלכת והוא רוצה לשטוף שתהיה נקייה, אז בכזה מצב הדבר מותר. היו שלום, שבת שלום.